טוב, זה די מצחיק שזה, שאני רואה את זה כאן עכשיו, כי זה בדיוק מתאים. מרכז לטיפול בנפגעי התמכרויות. נראה לי שאלה שמתמכרים לבנימין נתניהו צריכים להגיע לכאן. וגם בנימין נתניהו בעצמו צריך להגיע לכאן, כי ההתמכרות שלו זה לשוגר דאדיז שתומכים בו ונותנים לו כסף, על איש מאוד עשיר. אז ביבי, זה המקום שלך, תגיע לכאן כדי לטפל בהתמכרות שלך. וגם אתם, אלה שמכורים לביבי, שחושבים שהוא המשיח, אתם שהתמכרתם לו, תגיעו לכאן כדי לטפל בהתמכרות שלכם.